אל תזכרי שנולדתי בתל אביב. את אוהבת ים אבל לא אוהבת חול. לא, לא אוהבת חול. איך זה קורה? תספרי לי. ואני אוהבת... לא, אני לא אוהבת חול, אני אוהבת את הים. טוב, אז כאן אנחנו נמצאים ממש לחוף הים, ובלי חול. ובלי חול. טוב, אנחנו... בואי, תעזבי לצלם עכשיו.